בכל יום אני מסתכלת החוצה, בודקת מי יש רוח. ברגע שנגמר השיעור, אני כבר בים. זה הבית השני שלי. גם ככה חצי מהמשפחה שלי פה. בתחרויות אני בדרך כלל מנצחת. אבל כשאני לא, אומרים לי, אלה, מה קרה? לא הגעת ראשונה. באמת? לא שמתי לב. זה רק מחזק אותי. בשיעות הבא, אני עוקפת את כולם. לא משנה מה תבחרי. כשאת עושה ספורט, את תמיד מנצחת. אתנה. أنا من يافت الناصري في هون طلعات صعبة كتير وكنايس حلوة أغلب البنات بيلعبوا كرة السلة أبل لوني أنا وكلود المقدمات الوحيدات في الفريق لما أنا بكون بالملعب هي بتكون لاعبة الاحتياط والعكس تماما المهم إنه عنا نفس الهدف الفوز بالبطولة لا مشان ما تبخري كشات وسا سبورت التميد من التاخت أتينا כשאני מבשלת עם אבא שלי, תכלס הוא זה שעובד. אח שלי תמיד קורא אותי בדמקה. בכיתה לפעמים אני חולמת. כן, רות? אבל כשיש לי קרב חשוב, או יריבה קשה, אני אומרת לעצמי, טוב רות, עכשיו את חייבת לנצח. לא משנה מה תבחרי. כשאת עושה ספורט, את תמיד מנצחת. אתנה.